سرت حوت بدروم أفريكا ومرت شئيم تفول هم حيال مثال إن تسيمو بكله لما كيم لو رتيم تشرت بتال أنا رتا تجد ما كوري بدروم أفريكا دروم أفريكا زي مدينة أبهرتايد زمر أمر إيمة بين أدام شام أتا نمت ببايا مود ولا تتريح نسيم لحا مسيفيب لبايش الحازي قدير مود مود قبوة ولا تتريح نسيم لحا هربي بتوه هربي بتوه كل حيم شلحا بكل كزف شلحا لما كي زي باري جنوب وتحا كل زمان راك أفريكا קורבים את הלבנים. וואלה אם אתה לבן שם אתה בבעיה. שרת החיות שלהם ללדי פנדור היא אפריקאית והיא לא קטנה, לא רזה. וגם הנשיא שלהם בדרום אפריקה הוא גם לא קטן, הוא גם לא רזה והוא גם אפריקאי. וואלה יש להם זמן לאכול שם הרבה. אפריקאים שם בשלטון, אבל מי שלבן שם הוא רזה, הוא צריך הרבה הרבה לברוח מכל האנשים שבאים לקחת לו את הכסף. זה אפריקאים. וואלה אני מקדמה אישי אבא שלה יושב בכלא רק כי הוא היה בן אדם לבן. זו מדינה אפרטהייד בדרום אפריקה, רק נגד הלבנים, אבל גם עכשיו הם הוסיפו לו רק לבנים, גם חיילי צה"ל. זה מה שקורה בדרום אפריקה. ואללה נקרא מישהי, שאבא שלה יושב בכלא הרבה מאוד שנים רק כי הוא היה לבן, והשופט האפריקאי, והוא ישב על משהו, זה חטא, זה פושע, מישהו אחר, אבל מישהו אחר היה אפריקאי. שופט אפריקאי לא שם אח שלא אפריקאי בכלא. גם אם הוא באמת עשה את הפשע, אז בגלל זה אם תביא את הלבן ואם תגיד לו תשב בכלא הרבה שנים, רק בגלל שאתה לבן במקום מישהו אפריקאי, בגלל שהם עושים רק טובות לחברים שלהם בדרום אפריקה. הבנתם? זה מדינה אפרטהייד נגד אנשים לבנים ונגד חיילי צה"ל. נלדי פנדור וגם נשיא דרום אפריקה, אני חושבת הגיע הזמן שתעשו דיאטה.